מה נשמע חברים? אני כאן בבודפשט ואני רוצה לתת לכם טיפ שקשור לסדנה שתהיה בקרוב. והטיפ הזה הוא לשים לב, לדבר מעט על מה שאתם מתכוונים לעשות ולדבר הרבה על משהו שכבר עשיתם ויש לו הישגים. רוב האנשים עושים בדיוק הפוך. הם המון מדברים על דברים שהם מתכוונים לעשות. אני מתכוון לעשות אלבום, אני מתכוון להיות זמר יוצר מוערך, אני הולך לעשות קריירה במוזיקה. ואז מה שמקבלים חזרה זה ביקורת, זה ספקות וזה התקפות. מה, תראה, אתה יודע כמה מנסים, לא יצליח לך, אני רק חבר שלך, אני אומר לך את זה בשבילך, תשמע, אולי תלמד משהו יותר רציני, אולי תעשה משהו יותר בטוח. הם מקבלים רק תקשורות מהסוג הזה שמדברים על דברים שהם מתכוונים לעשות. אבל אם בן אדם לא ידבר על מה שהוא מתכוון לעשות, אלא על הישגים שכבר קרו, אז הוא יקבל תגובות של הערכה. לדוגמה, אתה לא אומר שום דבר, עובד קשה, ואז אתה מספר שיש לך עכשיו הופעה שכל הכרטיסים נמכרו, ואתה מספר את זה בדרך אגב. אתה מקבל תגובות של, וואו, באמת, איך עשית את זה? או אתה לא אומר שום דבר שאתה עובד על אלבום וזה, אתה אומר, הנה, יש לי רעיון היום ברדיו, אם אתם רוצים תשמעו. אז אנשים מקורבים, או חבר, או בן משפחה, איתך, מה, באמת, אתה ברדיו? וואו, לא ידעתי, יו, תראו, דני ברדיו. לכן, כדאי לשים לב לטיפ הזה. לא לדבר על דברים שאתם מתכוונים לעשות, אלא על דברים שעשיתם ויש הישגים, קבלות מוכחות. ככה, במקום לקבל התקפות וביקורת, תקבלו קומפלימנטים, כבוד והערכה. אנחנו נדבר עוד על העניין הזה, על איך להצליח בסביבה לא מפרגנת, ואיזה עוד טיפים ופעולות כדאי לעשות בשביל להצליח ולעלות למעלה, למרות שהסביבה לא תמיד מפרגנת, ואיך להימנע מביקורת ודברים מהסוג הזה והתקפות מהסוג הזה. נתראה ביום שישי ואני מחכה לכם.